ערב טוב, תודה שהצטרפתם אלינו שוב לדוקו לייב. אנחנו פה עם מפגשי יוצרים אחרי הפרימירות הישראליות של פסטיבל דוק אביב 2020. מאוד מאוד נרגשים לארח עכשיו את יוצרי הסדרה לבנון גבול אדם. נמצאים איתנו איתי לנסברג נבו, עורך התוכן, דוקי דרור, אבא מאי וליאת קמאי המפיקה. שלום. תודה רבה שהצטרפתם אלינו ביום שישי בערב. ותודה רבה גם על הפרויקט המאוד מאוד מטלטל הזה, שבטח לא היה קל ליצור ולהישיר אליו מבט. בעצם הסדרה הזאת, לנו נחשפו לצופים שני פרקים מתוכה. כמה פרקים יש בסך הכל? יש 5 פרקים, וזו הגרסה הישראלית. אוקיי, אז יוב, נדבר גם על זה. אז בעצם זה מין איזה כרוניקה מאוד מאוד ענפה של כל הסיפור של לבנון, שבאמת גם מציג את הצד שלהם. רציתי לשאול, וזו שאלה מאוד גדולה, איך בכלל מתחילים לתפור פרויקט כזה? ברמת התחקיר, ברמת החומרים, זה נראה כאילו יש אוקיינוס שלם, איך מנתבים פנימה את הדבר הזה לנרטיב קוהרנטי שאנשים יוכלו לעקוב אחריו? טוב, התשובה היא פשוטה, אתה צריך איזשהו רעיון וללכת איתו. התפיסה שלנו, שאיתי ואני נפגשנו והחלטנו לעשות את הסדרה הזאת ביחד, היה הרעיון של ברברה טוכמן מצד האיוולת, שהיא מתארת שם איך ההיסטוריה, טעויות שנעשו על ידי מנהיגים בהיסטוריה גרמו לשינויים מאוד דרמטיים ולשפיכות דמים מאוד גדולה, זאת הייתה נקודת המוצא שלנו מתחילת הפרויקט, ומשם אתה יוצא, אתה בעצם יש לך איזשהו השראה מתפיסה, מרעיון מסוים שמשליך בעצם על מה שקרה לישראל בלבנון, וזה איתי בא עם העניין הזה של ישראל ולבנון, ואני חשבתי גם שהסיפור הוא מעבר לישראל ולבנון, חשבתי שצריך להפקיע את הסיפור הזה שכל הזמן אנחנו מספרים אותו על הסיפור של המלחמות שלנו בלבנון, ולהבין את הקונטקסט היותר רחב ולהבין את כל הסיפור של לבנון, ולהבין גם את מצעדי האיוולת של כל השאר הצדדים בתוך הסיפור הזה שנקרא לבנון. לפני השאלה אני רק רוצה גם להגיד לצופים שלנו בפייסבוק, אתם מוזמנים להגיב ולשאול, אנחנו נקבל את השאלות ואנחנו נשאל את היוצרים, אז אל תחסכו מהמקלדת. אז בהקשר הזה באמת יש פה המון המון חומר והמון המון נקודות מבט. השאלה אם אתם מרגישים איזושהי צורך, או שזה אפילו בלתי נמנע, להכניס אג'נדה משלכם, האם לנסות להיות אובייקטיביים כמה שיותר לכל התהליכים האלה, כי זה נשמע שמאוד קשה לא להכניס נקודת מבט אישית, ואז השאלה אם זה חוטא לחומרים שאתם מביאים. ברור שיש לך כאן תפיסה מסוימת של הסתכלות, זה לא, אי אפשר להימנע מזה, אבל האם יש אג'נדה? אני לא חושב, אני חושב שיש ניסיון להביא דברים בשם אומרם. ועכשיו, מה שהחלטנו לעשות, די ואני, זה ללכת ולהגיע לאנשים, לא לפרשנים, לעזוב את הפרשנים, ורק לדמויות שהיה להם איזשהו חלק מהסיפור, חלק מהביוגרפיה שקשורה ללבנון. וכשאתה מביא דברים בשם אומרם, ומסופרים מכל הזוויות, אתה צריך להיות וחייב להיות באיזשהו מקום להיות באובייקטיביות של בין הסיפורים האלה. אתה כן חייב לנסות להיות, כמובן שזה קשה מאוד כשיש לך כל כך הרבה נרטיבים, ואחת הדמויות שלנו שמדברות, לבנון איצ'ית, שאומרת שמרוב שיש נרטיבים וסיפורים, נרטיבים בלבנון, ההיסטוריה הלבנונית בכלל לא מסופרת בלבנון, אז בכלל לא מספרים אותה, את כל הסיפור של מלחמת האזרחים הארוכה של 15 השנה ואחרי זה. זאת אומרת, לא רוצים, נמנעים בעצם לספר בכלל את הסיפור ההיסטורי. אז כמובן שאנחנו יודעים שיש פה איזה משהו שהוא מאוד מורכב וקשה לספר אותו, ואנחנו חייבים להיות עיתונאים ולתפוס את הדברים בצורה עיתונאית הכי אובייקטיבית שאנחנו יכולים. האחריות הזאת לא מפחידה קצת באיזשהו שלב?
אני חושב שהסדרה היא לא כרוניקה, כמו שהגדרת את זה בהתחלה, אלא יש פה ניסיון לראות את כל הצדדים בפלטפורמה של הלחימה בלבנון. וזה לא רק לבנון, כי תשאל את עצמך מה פתאום מגיעים מחבלים פלסטינים בשנת 70 מלבנון לישראל. מחבלים פלסטינים, לא לבנונים. אני חושב שהציבור הישראלי עד היום לא מבין את כל המורכבות של הלחימה בלבנון, שמכילה בתוכה גם את הסכסוך שלנו עם הפלסטינים, גם את הסכסוכים הדתיים בתוך לבנון, גם את האינטרסים של מעצמות ומדינות אירופאיות בתוך לבנון, וגם את הניסיון הישראלי לכפות איזשהו שלטון ידידותי בלבנון. עכשיו, שאתה עובר את ההיסטוריה הזאת בתוך המעגלים האלה של האינטרסים והמלחמות והגורמים להן, החלטות מנהיגותיות, אתה בעצם פעם ראשונה מקבל תמונה של מלחמה מכל הצדדים שנמצאים בה. ובסדרה הזאת משתתפים פלסטינים, נוצרים, שיעים, אמריקאים, ישראלים כמובן, כולל מהגולים הסורים, מכל המגוון של הקשת של האנשים שהשתתפו פיזית, גם בהחלטות וגם בלחימה בלבנון. וזה אני חושב שהייחודיות שלה. זה גם מאוד מרתק באמת המגוון של אנשים שהבאתם לדבר בסדרה הזאת. איך זה היה? איך יצרתם קשר? האם קיבלתם תשובות שליליות? האם אנשים פחדו לדבר בצורה כל כך ישירה, גם לסדרה ישראלית בטח? תראה, זה קודם כל זה קופרודוקציה. אנחנו לא היינו יכולים לעשות את הסדרה הזאת לבד. מה שאתה רואה כאן זה הצוות הישראלי. יש פה צוות אמריקאי, יש צוות גרמני, ובעצם עבדנו בשיתוף פעולה, גם תכני וגם יצירתי על הדבר הזה. וזה מה שהרבה פעמים, זו התרומה הגדולה של קופרודוקציה, של הפקה משותפת, שאתה יכול להגיע לדברים שאתה, אם הייתה, זו הייתה הפקה ישראלית, אתה לא יכול להגיע אליה. ולכן זה אפשר לנו בעצם לעשות את הדבר הזה, אפשר לנו לייצר את הסדרה הזאת שמביאה את כל הסיבוב, את כל הסיפור בכללותו. ובמהלך העריכה באמת חשבתם במקביל על סוגים שונים של סדרות לקהל ישראלי, לקהל חיצוני. בעצם זה מחשבה שכאילו היא חלק משמעותי מהעריכה כבר מההתחלה, או שיש איזשהו נרטיב, ואז מתחילים לחשוב איך מפרקים אותו. יש, זה, בגלל שאנחנו צילמנו, זה מאוד רחב היקף הסדרה הזאת. ראיינו מעל 100 מרואיינים אחרי שעשינו סינון לא קטן לפני כן. אז יש לנו, הייתה לנו, חשבנו על זה כמובן מההתחלה, כי יש לנו דרישות שונות ממקומות שונים. עכשיו בדיוק סיימנו, ממש לקראת סיום של הגרסה שתעלה בארטה ובטלוויזיה הציבורית הגרמנית של הסדרה, זה יהיה יותר סרט פיצ'ר. שהוא אחר, יש שם דמויות אחרות גם, ואנחנו עובדים במקביל כרגע על הגרסה הבינלאומית של הסדרה, שהיא גם כן תהיה קצת מאופיינת אחרת. לדוגמה, אני אתן לך רק דוגמה, שבפרק הראשון שהצופים ראו, הוא פרק מאוד לא ישראלי, הוא מתעסק בסיפור של מלחמת האזרחים בלבנון, כמעט אין ישראלים, אבל מכיוון שהייתה דרישה של כאן, של הגוף המשדר הישראלי, שאנחנו צריכים לראות את הזווית הישראלית יותר, באמת הבאנו דמויות שהן מחוץ לכרונולוגיה של הפרק, שהן ישראליות, כדי בעצם להשאיר את הצופה הישראלי בתוך הסיפור הזה, ושהוא לא יגיד, אוקיי, רגע, זה לא קשור אליי, זה לא הסיפור שלי. ולכן, אני חושב שזה גם דרך שהיום, כשאתה עובד בהפקות שהן יותר גדולות, ואתה צריך לפנות לקהלים שונים, אתה חייב לקחת את זה בחשבון. את זה שאתה מייצר בעצם משהו שהוא מודולרי, ואתה יכול לעשות את זה. בוא נגיד שזו ספציפית, זה ספציפית פרויקט שהוא היה שיתאים לשיטה הזאת. כי זה, סליחה. תראה, מה זה קהל היום? היום הקהל חשוף לסרטים דוקומנטריים בכל השפות, בכל העולם,
בכל התחנות. זאת אומרת, גם הסדרה הזאת, אחרי שהיא תעלה בכאן ותהיה לה תפוצה, היא תתורגם והיא תגיע לקהלים בלבנון ובמקומות אחרים. מי שיצפה בסדרה זה אנשים שהם חלק מהסכסוך הזה, לא רק בישראל. הם יצפו בזה בלבנון, יצפו בזה בירדן, יצפו בזה בשטחים הפלסטינים, יצפו בזה במדינות ערב. ולכן היכולת של הסדרה הזאת היא להסביר, או לפחות לתאר, לתעד לאנשים שצופים בסדרה מכל הצדדים של הסכסוך, את הצד השני, השלישי והרביעי, שהיה מעורב בתוך הסכסוך הזה, הוא מאוד, הוא מאוד מאוד ייחודי בהקשר הזה. ישראלים רגילים לראות את לבנון רק בהקשר של הפיגועים בישראל, אבל זה הרבה יותר מורכב מזה. זה הרבה יותר מורכב לאורך התקופות השונות, גם מבחינת מצעד האיוולת של המנהיגים שלנו, אבל גם מבחינת מצעד האיוולת של מנהיגים פלסטינים ולבנונים ואחרים שהיו מעורבים בתוך הסכסוך הזה. ולכן זה לא עניין של גרסה ישראלית, אלא את הגרסה הישראלית יראה גם קהל זר וקהל שמעורב בסכסוך. זה סוג של הצהרת כוונות בתחילת הסדרה, שאנחנו רגילים לראות את לבנון דרך הנרטיב הישראלי, ואתם מנסים לתת גם את הצדדים האחרים שבעצם עוד לא ראינו. אז לפני שאנחנו ממשיכים, אני גם שוב פעם רוצה לעודד, אני יודע שהרבה צופים בנו עכשיו, לעודד לשאול שאלות ולהגיב בפייסבוק, אנחנו רואים ואנחנו נגיב, אנחנו היוצרים ישמחו. רציתי לשאול האם במהלך התחקיר, מה היה הדבר הכי מטלטל או מדהים שגיליתם על כל התהליך הזה? בטח היו כמה, זה בטח היה קשה מאוד. ליאת, נשמח לשמוע. פשוט תן את המיקרופון. הנה. למה אתה מתכוון מטלטל? יש הרבה אינפורמציה חדשה, הרבה דברים שאנחנו לא נחשפים אליהם כאנשים רגילים שאינם מעורבים בפוליטיקה. יש המון, המון אינפורמציה חדשה. היה משהו שתפסתם את עצמכם ואמרתם, אנשים, זאת הסיבה שאנחנו עושים את הסדרה הזאת, את זה אנשים חייבים לדעת? תראה, אני חושבת שהרבה מאוד מהתהליך העבודה שלנו, ומה שבאמת, לפחות אני הרגשתי, אני אדבר בשם עצמי, זה שבאמת אנחנו לא יודעים כלום. שבעצם אנחנו, כמו שאיתי אמר ודוקי אמר, אנחנו מסתכלים על זה מפריזמה נורא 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 צרה, וכשאתה מתחיל בעצם לראות את הכל ואת כל המרחב, וגם את הלבנונים וגם את הסורים והאמריקאים וזה, ואז פתאום אתה מתחיל להבין את כל המרחב הזה, ואתה באמת מגלה שאתה לא יודע שום דבר. וזה לי עשה את הבום הזה, שאתה יודע שאנחנו כולנו גם אנשי תקשורת, שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים המון המון, ובסוף בסוף אתה מגלה שאתה באמת באמת לא יודע שום דבר תוך כדי העבודה, ואתה מגלה המון המון דברים חדשים, ואתה מבין שאתה, כמו שהקלישאה אומרת, שאתה צריח בשחמט הזה, במשחק הזה, בתוך כל המשחק הזה, שאתה שזה די, זה לא שוק, אבל זה מתסכל. בוא נגיד שזה בעיקר מתסכל. שלי זה היה אחד הדברים הקשים, שאני לא חושבת שאפילו דיברנו על זה, אבל כשאני חוויתי את החוויה שלי, אולי עם ליאורה שדיברתי על זה, אבל זה היה הדבר הקשה לי. תשמע, אני מוכרח להגיד בתור דור לבנון מהחבורה פה, שלי היה מאוד מאוד חשוב, גם דוקי, לי היה מאוד חשוב לשמוע את הצד השני. זאת אומרת, פעם ראשונה לשמוע את המנהיגים של הנוצרים, למשל, על סברה ושתילה, את אחיו של בשיר ג'מאל, את אמין ג'מאל, על הרצח של אחיו, לשמוע את האמריקאים על הפיגועים שהיו במטה המרינס, לשמוע את האנשים בצד השני, שאנחנו היינו מקבלים את זה רק דרך החדשות, ופעם ראשונה אתה שומע אותם בעדויות אישיות מאוד מאוד כואבות על מה שעבר עליהם, מה שהם מגדירים כטבח, ומה שהצד השני, הפלסטיני, מגדיר כמלחמה, ומה שהצד הפלסטיני מגדיר כטבח, והצד הנוצרי מגדיר כלחימה על הזכויות שלהם. והראייה הזאת של הצדדים היא שונה לחלוטין ממה שאנחנו הכרנו עד עכשיו, גם כיוצרים, אבל גם כישראלים. עומרי, מהפייסבוק שואל, האם יש מרואיינים או סצנות משמעותיות שהורדתם מהגרסה הישראלית? אם כן, למה? והייתם חושבים על זה שוב כעת. וואו, הורדנו מלא דברים. היו לנו סיפורים כל כך מרתקים, כל כך כל כך מרתקים, שהיינו חייבים להוריד חלק מהסיפורים האלה. תראה,
זה באמת היה, אתה שאלת מה היה הגילויים, אני חושב שכל רעיון היה איזה משהו שפשוט פירק אותנו. גם באיזשהו שלב אמרנו, אוקיי, אנחנו חייבים לעבור איזשהו טיפול אחרי פוסט טראומה, אחרי כל הסיפור הזה, כי זה באמת נורא קשה, נורא קשה. אתה שומע סיפורים מאוד מאוד קשים של אנשים שחוו טראומות מאוד קשות, ואתה שוחה בתוך התודעה שלהם, וזה קשה מאוד. עכשיו, וזה גם סוחף מאוד, ואתה רוצה להבין גם את כוח החיות של האנשים בתוך הנקודות האלה. היו המון דברים שיצאו, לא, אין לי משהו ספציפי, אבל היינו חייבים להוציא סיפורים שכל אחד מבחינתי היה יכול לעמוד כסרט בפני עצמו. הסיפור שלי נורא חבל שלא נכנס, זה הסיפור של יהדות לבנון, הסיפורים של אחד, מישהו שחי, חלק מהמשפחה שלי, אגף שלם של המשפחה שלי הוא לבנוני והוא היה שם עד שנות ה-80, והסיפור שם של חטיפה של יהודי ב-85 ושנרצח על ידי חיזבאללה, הסיפור של הקהילה היהודית הקטנה מאוד לא הצליח להיכנס לתוך הסרט, לדוגמה, אבל המון דברים אחרים גם כן שנשארו בחוץ. אני יכול לתת דוגמה אחת שאפשר להגיד חתכנו את הורידים עליה. מבצע אביב נעורים, אמירם לוין הוא לימין נעשה אלוף פיקוד צפון, אבל הוא היה בצוות של סיירת מטכ"ל שנכנס שם לבית של מנהיגי המחבלים, ובצד השני תאופיק טיראוי שמתראיין אצלנו מספר על הצד שלו באותו מבצע. שני צדדים של אותו אירוע, באותו ערב, באותו לילה, באותם שעות, הצד הפלסטיני והצד הישראלי. בסוף נשאר בחוץ. למה? נשאר, כי יש הרבה דברים חשובים לא פחות, וזה דרכה של עריכה של סדרה, שאתה צריך בסוף לקבל החלטה מה לפני מה. כמה זמן נערך תהליך העריכה? כאילו, העריכה ממש, זה היה שנה. אנחנו מתקרבים לסיום, אז זה הזמן שלכם מול הצופים להגיד תודות, או כל דבר שתרצו לומר. קודם כל אני רוצה להגיד תודה לכאן, לכל הצוות המדהים שליווה אותנו בהפקה הזאת, לענבל, לגילי, לסיני, לקרן מקור שהיו איתנו לאורך כל הדרך, עמית גורן, לשותפים שלנו בחול, ריינארד ביץ השותף שלנו, שזה כבר הפקה שלישית שאני עושה איתו יחד, דנה וולף המפיקה בארצות הברית, וכל הצוות, היו שם צוותים מאוד גדולים שעבדו איתנו, לכל שאר האנשים ליד יש לך זיכרון יותר טוב משלי. טוב, תראו, פה בארץ עבדו איתנו באמת מהטובים ביותר. אז אני אתחיל ככה, ליאורה אמיר ברמת, שהייתה התחקירנית הראשית שלנו, עשתה עבודה מופלאה. בלרה שהצטרפה אליה, רחל נחושתי, היו לנו שתי תחקירניות נהדרות של ויז'ואל, דניאלה רייס רזון וחגית בן יעקב, באמת שעשו עבודה באמת מופלאה בתוך הסדרה. גל גופר, המכונן, העורך המכונן שלנו, ירון שין שהיה על הגרפיקה, אילפמן, חיים אילפמן מוזיקה, רונה נגל מיקס, אהרון וכל הצוות שלו, יהושע ופאר וציון על האונליין, רוני קצנלסון הצלם שלנו, שאליו הצטרפו בכל העולם עוד צלמים מוכשרים. ומי עוד? דנה דוקי אמר. ואני מעבר לזה שדוקי אמר על גילי וענבל, אני באמת רוצה להגיד תודה באמת מיוחדת לצוות הזה של כאן, כי הם באמת הלכו איתנו יד ביד, ושפו להם, ובשביל זה גם יש שידור ציבורי. ותודה לדוק אביב,
הסיטואציה של לכתה של אילנה צור, שזה היה אירוע מאוד מאוד עצוב מבחינתי, זה היה שוק מאוד גדול. אני הייתי חלק מהפסטיבל הזה מתחילתו, וההשפעה שלה, של אילנה, על כל העשייה הדוקומנטרית בארץ, היא לא תסולה בפז. אני הרצתי את האופי הלוחמני שלה, שהיא עמדה מול באמת הרבה ניסיונות השתקה כלפי הסרטים, כלפי יוצרים. זה יום עצוב מאוד. כן, את הלטדה מאוד עולה. ולך? ובאמת, מה זה תודה מיוחדת? אני חושבת שבאמת מי שעשה פה את הסדרה הזאת, איתי לנדסברג נבו, וכמובן דוקי דרור, הבמאי המופלא שלנו. ראוי. אליאת אשת קומן. יש אלפי מחיאות כפיים ברחבי הפייסבוק. אז אנחנו ניפרד מכם. יש לנו פה תיקי דוק אביב, בוגרי מחזור 2020 קורונה סטייל. ממש ממש תודה לכם גם על הסדרה ועל ההשתתפות שלכם. תודה שהצטרפתם אלינו. אנחנו נהיה פה ברבע ל-11 עם יוצרי הסרט ואני הייתי שם. מחר ב-8 יש מאסטר קלאס, אירוע ב-8 בערב. נכון, בזום. בזום. ערן זינגר מראיין אותי ותצטרפו. כן, נשמח כמה שיותר. תצטרפו לנו גם בהמשך. תודה רבה. ערב טוב. תודה.